חזרנו אליכם, ואנחנו באייטם קצת יותר רגוע. אנחנו עם יוסף אברמוביץ', מנכ"ל אנרגיה גלובל, ועם שרית גולן, עורכת דין שרית גולן שטיינברג, חברת מועצה בעיריית חיפה. נכון. ערב טוב, איתך נדבר עוד מעט על דוח מקינזי, בזן, חיפה, אבל הנה יש לנו פה אייטם דומה, באותו תחום, לא דומה אבל באותו תחום, עם יוסף אברמוביץ', שהאמת היא קראתי כתבה בעיתון בשבת עליך, ונורא התלהבתי ורציתי לשמוע קצת יותר. תודה. אתה בעצם עשית מהפכה פה בארץ, לפחות בדרום, כן. ואני מבין שהחודש קרה משהו מאוד מיוחד, נכון? כן, אז בטח הצופים הם בעד שוק פתוח, ביטחון אנרגטית, וגם ארץ ישראל יפה ובריאה. אז יש לי חדשות טובות, שהגענו לשיא מאוד מיוחד בארץ, ואולי אפילו בעולם, ש-100% מצורכי האנרגיה של אילת וכל הערבה, Red Sea to Dead Sea, חודש מלא כבר, היום, זה רק על אנרגיה סולארית, וב-2025 זה יהיה יום ולילה, אז למען תפארת ישראל. אוקיי, זה מדהים, קודם כל, אתה אומר הערבה מהים האדום, מאילת בעצם עד ים המלח, עד צומת הערבה המפורסמת, נכון? בדיוק, בדיוק. ימין את ים המלח, שמאלה את דימונה באר שבע. כן. עד שם... כל היישובים, כל הקיבוצים, כל ה... הכל. הכל באנרגיית שמש. באנרגיית שמש נקייה וזולה. אוקיי, עכשיו, זה דבר פנטסטי. תכף נדבר על מה אפשר עוד לעשות. אוקיי. אבל כשאתה נדבר, היום זה רק יום. זאת אומרת, רק במהלך היום החשמל מסופק. בלילה כמובן אין שמש. כן. בלילה כמובן אין שמש, אבל כשאתה מדבר על 2025, אתה מדבר על אותם פתרונות אגירת אנרגיה, כן. אותן סוללות גדולות או מערכות שאוגרות אנרגיה ביום כן. ומשחררות אותה בלילה. בדיוק. נכון? אז זה לא רק סוללות, יש עכשיו פיילוט שקורה בקיבוץ יהל, אוגווינד, שקומפרסט אייר כזה, יש כל מיני דברים, זה יהיה מעבדה גדולה הערבה בשביל הנושא של אגירה. אז 2025 יהיה יום ולילה ב-100%, רק להגיד שזה יהיה עלות שליש העלות של הגז הטבעי. שליש מהעלות של... אנשים, מה שאנחנו יודעים זה שאנרגיה, אנרגיית שמש יותר יקרה. לא, בעצם... לא. היה מהפכה בשנים, 80% הוזלה במחיר של הפאנלים. אנחנו עכשיו שליש מהמחיר של הגז הטבעי. וזה גם עכשיו המקום הכי בטוח אנרגטי בכל מדינת ישראל. המרכז יש לנו... טילים מנסראללה, יש אולי סייבר התקפות מאיראן והכל. רק בערבה ובאילת יש להם ביטחון אנרגטי היום, רק כן. היום, אבל בקרוב, ביום ולילה. טילים מנסראללה זה בזן, אבל בסדר. כן. תגיד לי, אבל כשאני מסתכל על, על משרד האנרגיה, על היעדים שלו, כן. היעדים שלו לאנרגיה ירוקה בארץ הם די מאחורה, הייתי אומר. אנחנו במקום האחרון ב-OECD, אנחנו רק כמדינה ב-6.5%, ההתחייבות הפורמלית זה רק 17% מתחדשות עד 2030. 17% מסך המדינה, אנרגיות מתחדשות עד 2030. עכשיו השר... ואתה מדבר על דברים אחרים לגמרי. איך? השר עכשיו אומר, אוקיי, נעלה ל-30%. 30%, אנחנו הגענו ל-100% במשך היום, ונגיע למשך היום ולילה. אבל זה אילת והערבה, זה לא תל אביב, זה לא גוש דן, זה לא... בגרמניה, והם המובילים בעולם, ויש להם חצי השמש מיש לנו. מה שהוא אומר, 30% אנרגיה מתחדשות ב-2030, הוא אומר, לא, אנחנו נשאיר מונופול של גז במחיר גבוה גבוה ומזהם, לדור הבא. זה מגוחך לגמרי. אבל יש שרת סביבה חדשה. אנחנו רוצים להזמין את גילה גמליאל לבוא לערבה, לראות בעיניה מה זה 100% ואיזה תועלת גם בשביל תעסוקה והכל שזה יכול להביא. והיא צריכה לכתוב עכשיו חוק אקלים. לפני, יש לנו התחייבות פריז. אנחנו רוצים שזה יהיה חוק ביטחון אנרגטי ואקלים, שהמטרה יהיה 100% מתחדשות. אבל אתה יודע, אנשים אומרים ערבה, יש הרבה שמש, אילת והכל,
כל מדינת ישראל, מה מדברים? על גגות, על... כמעט חצי יבוא וגדות. כמעט חצי על גגות וקצת יותר מחצי על שדות. יש מספיק שטח בתוך קו כחול של קיבוצים, מושבים. בדואים רוצים לעשות פשרות על אדמות בשביל לעשות את זה. אנחנו יכולים להגיע ל-100% מתחדשות 2030, אבל זה הטייקונים, ואנחנו קוראים לשרה לבוא לערבה, לראות וגם... תכף אנחנו נדבר גם על הצד השני של כל העניין הזה. פרסומות, כבר חוזרים, תשארו איתנו.